נתקעתם, שכחתם את המפתחות בתוך הרכב, אנו ב-Lock4u יודעים איך לפתוח את הרכב שלכם ללא נזק. מה שאנחנו נשתמש זה פשוט בפומפה פשוטה ובמושך ברגים. מה שאנחנו נעשה, פשוט נכניס את הפומפה הזאת. כרית פשוט יוצרת רווח בין המשקוף של הדלת לדלת עצמה. מה שאנחנו נעשה, פשוט נכניס את המושך כפתורים הזה לתוך הדלת, נחזיק את הכפתור, פשוט, והופ, נוציא את האוויר, חשוב מאוד, והופ, הדלת פתוחה. הסתבכתם? התקשרו ל-Lock4u.